שלום וברכה, מסכת פסחים, דף צדי ג', אנחנו מתחילים בשורה השישית מלמעלה. בתחילת הפרק, בדף הקודם, הביאה הגמרא מחלוקת המוראים, מי שהיה בדרך רחוקה, ושחטו וזרקו עליו, רב נחמן אמר, הורצה, והוא לא צריך לעשות פסח שני, ורב ששת אמר, לא הורצה. דהיינו שהוא צריך לעשות פסח שני. בדף שלנו עכשיו, הגמרא הולכת להביא ברייתא ולנסות להוכיח כאחת מהשיטות. תנו רבנן, אומרת הברייתא, אלו שעושים את השני, דהיינו את הפסח השני, הזווים והזוות והמצוראים והמצוראות, ונידות ובועלי נידות והיולדות, השוגגים והאנוסים והמזידים, ותמה, ושהיה בדרך רחוקה, שרק השניים האחרונים הם אלה שרשומים בגוף הפסוק. שואלת הברייתא, אם כן, למה נאמר בפסוק תמה? הרי יש לנו רשימה של הרבה אנשים שעושים את הפסח השני. פותחת הגמרא סוגריים ואומרת, מה זאת אומרת למה נאמר תמה? זה בא ללמד אותך, דאי ביי, שאם הוא רוצה התמה למיבד בראשון, לעשות את קורבן הפסח במועדו הראשון, לא שווקין עלי, אנחנו לא נניח לו לעשות את זה, ולכן היינו צריכים את הפסוק הזה. סגור סוגריים, ולכן מתקנת פה הגמרא את נוסח השאלה בברייתא, והשאלה צריכה להיות ככה, אלא, אם כן, למה נאמר בדרך רחוקה? שהרי מי שנמצא בדרך רחוקה, אפילו אם הוא רוצה לעשות את הפסח, פיזית הוא לא יכול, כי נמצא בדרך רחוקה. לכן אומרת הגמרא, זה בא להגיד לך, שמי שנמצא בדרך רחוקה, ולא עשה לפוטרו מן הקרת. עד לכאן לשון הברייתא, ומסיקה הגמרא, שהברייתא הולכת כשיטת, כמן דאמר, הורצה, דהיינו כרב נחמן. והסבר המסקנה הזאת הוא באופן הבא. הרי התנא הזה ודאי סובר כרב נחמן, כי אם הוא היה סובר כרב ששת, אז הפסוק מלמד אותך לגבי דרך רחוקה בדיוק את מה שהוא לימד אותך לגבי תמה. רק שעל התמה הוא אמר על תמה בפני עצמו שהוא לא יכול, ועל מי שנמצא בדרך רחוקה על ידי שליח הוא לא יכול. ומזה שהברייתא לא נקטה את התשובה הזאת, אלא רק אמרה לפוטרו מן הקראת, אז בהכרח שהיא סוברת כמי כרב נחמן. ממשיכה הגמרא ושואלת, אישה בשני מי מחייבה? דהיינו, האם אישה חייבת בפוטרו? פסח שני, כי הרי הברייתא שהבאנו לפני רגע אמרה שם, זוות, מצורעות, יולדות, איך זה יכול להיות שאנשים חייבות בפסח שני, והתניא, והרי שנינו בברייתא, יכול לא יעושים את השני, אלא תמל לנפש ושהיה בדרך רחוקה, כי רק הם נמצאים מנויים בפסוק בצורה מפורשת, לגבי זווין ומצורעים ובועלי נידות, כמו שאנחנו רואים, יש פה רק גברים, אין פה נשים, אז מניין שהם חייבים בפסח שני, תלמוד לומר, מזה שכתוב בפסוק, איש איש כי יהיה בדרך רחוקה. סליחה, כתוב איש איש כי יהיה תמה, דהיינו כל סוגי התמאים נדחים לפסח שני, אבל מכאן אנחנו רואים שנשים לא נמצאות ברשימה, אז איך הברייתא הקודמת אמרה שנשים כן חייבות בפסח שני? עונה הגמרא, לא קשיא, הרבי יוסי, הרבי יהודה, ורבי שמעון, שרבי יוסי אמר בדף צדיק א' שנשים בפסח שני שוחטים עליהם בפני עצמם הם חייבות, לעומת זאת, שיטת רבי יהודה ורבי שמעון, שנשים לא חייבות בפסח שני. ממשיכה הגמרא, תנו רבנן, שנינו בברייתא. חייב קראת על הראשון וחייב קראת על השני, דברי רבי. רבי נתן אומר, חייב קראת על הראשון ופטור על השני. רבי חנניה בן עקביה אומר, אף על הראשון אינו חייב קראת, אלא אם כן לא עשה את השני. בוא נראה את הדברים ברש"י. שיטת רבי, שאדם חייב קראת על הראשון וחייב קראת על השני, הכוונה שיש חיוב קראת על ביטול במזיד של פסח ראשון, או על ביטול במזיד של פסח שני. וודאי אומר רש"י שאדם אחד לא יכול, אפילו אם הוא מבטל פעמיים, הוא לא יכול לקבל פעמיים קרת. כתרי קטלי בחד גברא ליקה, אי אפשר להעניש פעמיים בן אדם בקרת. רבי נתן לעומת זה אומר שאדם חייב קרת על ביטול במזיד של פסח ראשון, אבל הוא פטור על ביטול במזיד של פסח שני, לכן אם הוא שגג בראשון והוא הזיד בשני, הוא יהיה פטור, כי על שוגג לא מתחייבים קרת ומזיד בשני לא רלוונטי. הדעה השלישית, רבי חנינא בן עקביה אומר שהם תלויים אחד בשני, אף על הראשון אינו חייב קרת, אלא אם כן לא עשה את השני. דהיינו, אפילו אם הוא יזיד וביטל את הפסח הראשון, הוא לא יהיה חייב קראת עד שהוא גם יזיד ולא יעשה את השני. אבל אם הוא עשה את השני, או לחילופין, הוא שגג בו, הוא יהיה פטור לגמרי. למה? כי כל המהות של פסח שני זה תשלומים עבור פסח הראשון, והוא תקנה עבור הפסח הראשון. ולכן, רק אם הוא הזיד בפסח השני, זה בעצם גומר לו את העונש של הקראת אם הוא הזיד גם בראשון. והנפקמינה תהיה שאם הוא שגג באחד מהם, ממילא הוא יהיה פטור.
ממשיכה הגמרא, ואז דו לטעמיו, דהיינו, רבי ורבי נתן כבר חלקו בדבר הזה במקום אחר. דתניא, ששנינו, גר שהתגייר בין שני פסחים, בין פסח ראשון לפסח שני הוא נהיה יהודי, וכן קטן שהגדיל בין שני פסחים, שבפסח ראשון הוא לא היה בר מצווה, פסח שני הוא כבר כן היה בר מצווה. הלוואי ונתעסק בשאלה הזאת ונפסיק להתעסק בשאלה הקבועה שלנו לגבי ספירת העומר על מי שהגדיל אחרי הפסח. אומרת על זה הברייתא, חייב לעשות פסח שני דברי רבי. לעומת זאת רבי נתן אומר, רק מי, כל שזקוק לראשון, לפסח ראשון חייב, רק הוא זקוק לשני. לעומת זאת, כל שאין זקוק לראשון, הקטן לא היה זקוק, הגוי לא היה, אז גם הוא אין זקוק לשני. ואז אומרת הגמרא, במה כמפלגה? במה בעצם נחלקו שלוש הדעות האלה? רבי סבר, פסח שני, רגל בפני עצמו, ולכן הקטן והגר, הם חייבים לעשות את זה, כי יש עליהם חיוב, זה רגל בפני עצמו. לעומת זאת, נתן סבר, שני הוא תשלומים דראשון הוא, ולכן תיקון אלי ראשון לא מתקין לי. הכוונה שמי שלא היה ראוי לעשות את הראשון, למשל הוא היה קטן, הוא היה גוי, אז ממילא אין עליו בכלל את החיוב לעשות את הקורבן של פסח שני. אבל עדיין, מי שהתחייב קראת כי הוא הזיד בראשון, פסח השני לא מתקן אותו, הוא עדיין יהיה חייב קראת על הביטול של הראשון, אפילו אם הוא יעשה את הקורבן השני, דהיינו את פסח שני. לכן גם במציאות הפוכה שהוא שגג בראשון והוא ביטל במזיד את הפסח השני, הרי אין עליו חיובה כי הוא שגג בראשון, וממילא גם בשני הוא לא יהיה חייב אפילו שהוא ביטל אותו במזיד. והדעה השלישית, רבי חנניה בן עקביה סבר שהקורבן של פסח שני תקנת דראשון הוא. להיינו, הוא בא לתקן מהקראת שמוטל עליו בראשון, שאם הוא הזיד בראשון, אז עשיית הפסח השני פותרת אותו מהקראת. ואומרת הגמרא, ושלושתם מקרא אחד דרשו, הם דרשו את הכל מאותו פסוק, שכתוב, והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה. בואו נסתכל על הפסוקים בפנים. התורה לגבי פסח שני אומרת כך, והאיש אשר הוא טהור ובדרך לא היה וחדל לעשות הפסח ונחרטה הנפש ההיא מאה מאה. לפי כל הדעות זה מדבר על פסח ראשון, מי שפספס אותו. אבל אז באה התורה ואומרת, כי קורבן אדוני לא הקריב במועדו, חטאו יישא האיש ההוא. כי יכול לשמש בארבע משמעויות, ולפי זה הנגזרת למה התכוונה התורה כשהיא המשיכה את הפסוק, קורבן השם לא הקריב במועדו, חטאו יישא. רבי סבר שמה שכתוב וחדל לעשות הפסח ונחרטה זה מדובר דלא עבד בראשון, על בן אדם שלא עשה את הפסח הראשון. המילה כי היא במשמעות של אינמי, דהיינו במשמעות של לשון או שהוא לא עשה, קורבן השם לא הקריב במועדו, הכוונה שהוא לא עשה בשני, את פסח שני. וממה, שואלת הגמרא, ומאיפה אתה יודע שהמילים חטאו יישא, הכוונה קראת הוא, שזה עונש קראת? הפכנו דף, כסבר סובר רבי שמגדף, היינו מברך השם. הכוונה, בספר במדבר פרק דתוו כתוב, והנפש אשר תעשה ביד רמה מן האזרח ומן הגרת, אדוני הוא מגדף, ונחרטה הנפש ההיא מקרב עמה, וגם בהמשך היא קראת תיקראת. זה נקרא מגדף. יש בויקרא כ"ד מה שנקרא מברך, זה לשון סגי נאור, בעצם מדובר על איש איש כי יקלל אלוהיו, ושם כתוב ונסח את או. ויש מחלוקת במסכת קריטות, האם יש זהות בין דין מגדף לדין דין מברך. אז רבי הוא כמו הדעה שסוברת שמגדף שבו כתוב מפורש את עונש הקרות, זה בעצם כמו הדין של מברך את השם. וכיוון דיש דין קרת במברך את השם, כי לומדים את זה מהמגדף, אז ממילא אפשר ללמוד ממנו את הנשיאות חטא, מנשיאות חטא לדין גזרה שווה. דהיינו, כתיב במברך את השם ונסח את או, זה הכוונה נשיאות חטא, וגמר, ולמדנו בגזרה שווה, היי חטאו דהכה, את המילה חטאו שנאמרה פה בפסח שני, מהמילה חטאו דהתם, מה להלן זה דין קראת, אף כאן נמי מדובר על דין קראת. אז אם נראה את שיטת רבי, דין מגדף הוא שווה ערך לדין מברך את השם, כמו שבמגדף דין הוא קראת, אותו דבר גם במברך את השם הדין הוא קראת. אז ממילא מה שכתוב ונסח אתו, זה מלמד אותנו לפי שיטת רבי על מה שכתוב חטאו יישא, שמי שמפספס פסח שני גם הוא בדין קראת. לעומת זאת, ורבי נתן סבר, הפסוק וחדל לעשות הפסח ונחרטה, דהי כי המילה כי המשמעות שלה לשון דהה הוא, לעין הוא לשון של שהרי, ואחי כמה רחמנה, וכך אומרת התורה, דהה, למה הוא
פספס קורבן ראשון וחייב קראת, שהרי קורבן השם לא הקריב במועדו, אבל הכוונה באיזה מועדו? בראשון. זאת אומרת שכל הפסוק בעצם מדבר רק על פסח ראשון ובכלל לא על פסח שני. אז אם ככה שואלת הגמרא, היי, אז זה שכתוב חטאו יישא, מי עביד לי? מה הוא לומד מהמילים האלה? עונה הגמרא, כסבר רבי נתן שמגדף לאו היינו מברך את השם. דהיינו, רבי נתן סובר שמגדף זה בעצם מי שמזמר ומשורר לעבודה זרה, כמו הדעה שחולקת על הדעה שנקטנו קודם כרבי בכמסכת קריטות, ולכן בעצם מגדף ומברך השם הם לא אותו דבר, ואם ככה, ליטלן קראת, אין לנו עדין קראת במברך את השם. אז בכל זאת מאיפה אנחנו יודעים? וגמר היי חטאו דהתם, לומדים בגזרה שווה את המילה חטאו של מברך את השם מהי חטאו דהכה, מהמילה חטאו שמופיעה בפסח ראשון. מה הכה קראת? אף התם קראת. מה הדין של מי שפספס את הפסח בקראת? גם דין מברך את השם בקראת. בוא נראה את הדברים כאן. לפי רבי, פסח שני, כל הפסוק מדבר על פסח ראשון בכלל. ואיש אשר הוא טהור ודרך לא היה וחטא את הפסח ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. למה? כי את קורבן השם לא הקריב במועדו, הכוונה בפסח ראשון. ואז הדין הוא חטאו יישא. אבל המילים חטאו יישא הם בעצם מיותרות, כי אנחנו יודעים שמי שפספס את פסח ראשון מילה חייב בדין קראת. אז מה זה חטאו יישא? אז אומר לך רבי נתן, כמו הדעה שאומרת במסכת קריטות, שמגדף זה מי שמזמר לעבודה זרה, זה לא דומה למי שמברך את השם. וממילא מאיכן אנחנו יודעים שמברך את השם הוא בקראת? כי דווקא הפסוקים אצלנו חטאו יישא הם אלה שמלמדים אותנו בגזרה שווה, שמי שמברך את השם וכתוב ונסח אתו, הוא חייב קראת. והדעה האחרונה, ורבי חנניה בן עקביה סבר, מה שכתוב וחדל לעשות הפסח ונכרתה, זה רק אם קורבן השם לא הקריב במועדו השני. בדיינו, אם הוא לא השלים את קורבן פסח שהוא פספס בפסח שני, וממילא, והי חטאו יישא מי עביד לי, מה הוא לומד מהמילים חטאו יישא? כי הרי אנחנו יודעים שמי שפספס את פסח ראשון, אפילו אם הוא פספס את פסח שני שהם תשלומי פסח ראשון, העונש שלו קראת. אז היא אומרת הגמרא, כדאמרן, דהיינו, כמו שראינו בשיטת רבי נתן, שהוא לומד מזה דין הקראת למברך. דהיינו, לפי רבי חנניה בן עקביה, הפסוק החלק הראשון שלו, ואיש אשר הוא טהור בדרך לא אוהב אחד על לעשות הפסח ונכרתה, מדבר על פסח ראשון. כי במובן של אם קורבן השם לא הקריב במועדו של פסח שני, שאז חטאו יישא. והמילה חטאו יישא היא מיותרת, כי הרי אנחנו מדברים על קראת בגלל שהוא פספס את הפסח הראשון. אלא מה? היא מלמדת אותנו את הדין על המברך, שלא יכול ללמוד את הדין מהמגדף, בגלל שמגדף זה מי שאמרנו משרר, מזמר לעבודה זרה, וזה לא כמו מי שמברך אלוהיו. הילקח, מסכם את הגמרא, מי שהזיד בזה ובזה דברי הכל יהיה חייב, מי ששגג בזה ובזה דברי הכל יהיה פטור, מי שהזיד בראשון ושגג בשני, אז לשיטת לרבי ולרבי נתן הוא יהיה חייב מחייבי, לעומת זאת לרבי חנניה מן הקביה הוא יהיה פטור, ומי ששגג בראשון והזיד בשני לרבי הוא יהיה חייב, לעומת זאת לרבי נתן ולרבי חנניה מן הקביה הוא יהיה פטור. אומרת המשנה, איזוהי דרך רחוקה? אומרת המשנה, מן המודיעים, יש גם גרסאות עם נון סופית, מן המודיעין ולחוץ, וכמידתה לכל רוח, עד לפה דברי רבי עקיבא. אז הנה אנחנו רואים מהאתר של מכון המקדש איזושהי מפה ישנה, מירושלים עד מודיעין, שהיא מזוהה, יש שם איזה שלושה מיקומים מסביב לעיר מודיעין של היום, אבל די ברור שזה זה. אנחנו בעצם מסרטטים מעגל שזה הרדיוס שלו, וממילא מי שנמצא בתחום הזה, זה לא נחשב דרך רחוקה. מי שנמצא מחוץ לזה, זה נחשב דרך רחוקה. וכל זה לפי רבי עקיבא. לעומת זה רבי אליעזר אומר, מאיסקופת העזרה ולחוץ. דהיינו, מי שעומד ממפתן העזרה החוץ הזה כבר נחשב דרך רחוקה. אמר לרבי יוסי, לפיכך נקוד על ה'. יש אותיות בספר התורה שיש נקודות מעליהם. אז יש נקודה מעל ההי של בדרך רחוקה, אומר רבי יוסי, כדי ללמד אותך לומר, לא מפני שרחוק ודאי, לא בגלל שמדובר פה על מרחק פיזי, אלא מאיסקופת העזרה ולחוץ. שכל ניקוד הוא בא למעט, אז מה הוא בא למעט? הוא בא למעט את המרחק הפיזי.
אומרת הגמרא, אמר אולה, מן המודיעין לירושלים, המרחק הוא 15 מילין הוויה. למה הוא מגיע לזה? אומרת הגמרא, סבר לה כי הדה אמר, הוא סובר כמו שאמר רבא בר ברכנה, אמר רבי יוחנן, כמה מהלך אדם ביום? 10 פרסאות, שזה בעצם 40 מיל. מעלות השחר ועד הנץ החמה, אדם מהלך 5 מילין. משקיעת החמה ועד צאת כוכבים, אדם מהלך 5 מילין. אז מתוך ה-40, פשולה, נשארו לו 30. עכשיו בואו נחלק את זה 50-50. 15 הוא הולך מצפרה, דהיינו, מהנץ לפלגה דיומה עד חצות, ו-15 נוספים הוא הולך מפלגה דיומה, מחצות היום עד לאורתה, עד הערב. ואולה לטעמי, אולה לשיטתו, דאמר אולה, איזהו דרך רחוקה? מה מגדיר לנו דרך רחוקה? כל שאין יכול להיכנס בשעת השחיטה. הכוונה, כשאמרה משנה דרך רחוקה, היא התכוונה כל מי שלא יכול להיכנס בשעת השחיטה. זאת אומרת שכל שעת השחיטה הוא הולך, ובכל זאת עוד לא יגיע לבית המקדש. כאשר שעת השחיטה היא מחצות היום ואילך, וראינו שמחצות ועד שקיעת החמה, שזה זמן השחיטה, מעלה 15 מילין, כמו שהסביר לנו רבי יוחנן. נעיר בסוגריים שלגבי המילה מיל, שדיברנו פה, כבר הסברנו את זה פעם, שיש שיטה אחת שאומרת שמיל זה 2000 אמה, 960 מטר, יותר מסתבר כמו השיטה שאומרת שמיל זה בעצם מיל רומי כקילומטר וחצי. המאמר מצטט את הגמרא את מה שאמרנו בשם רבי יוחנן, שמעלות השחר ועד הנצח חמה 5 מילין. שואלת הגמרא, מנהלן, מאיפה אתה יודע את זה? עונה הגמרא, דכתיב, כתוב לגבי לוט שבורח מסדום, וכמו השחר עליו היה ימצאו המלאכים בסדום למור, וכתיב, לאן הוא מגיע? השמש יצאה לארץ ולוט בצוערה. ועל זה, ואמר רבי חנינה, לדידי חזלי, אני ראיתי ההוא אתרה את המרחק בין סדום לבין צוער, והביה 5 מילין, וזה 5 מילין. אז לפי זה מסתדר לנו החשבון. עוד הגמרא הגופה, בוא נדון בדברי אולה. אמר אולה, וזהו דרך רחוקה, כל שאין יכול להיכנס בשעת השחיטה. כמו שראינו ברשי קודם, מי שמתחיל ללכת מהרגע שמותר לשחוט עד הרגע שמסיימים לשחוט ולהספיק להגיע. לעומת זאת, ורב יהודה אמר, מה זה דרך רחוקה? כל שאין יכול להיכנס בשעת אכילה. וזה זמן הרבה יותר גדול, כי מה זה בשעת אכילה? כל שעת אכילה הוא רחוק מחצות היום כל כך, שאינו יכול להיכנס אפילו אם הוא ילך כל הלילה, כי הרי אכילת הפסח כל הלילה היא מדאורייתא. רק רבנן עשו הרחקה והחמירו עד חצות. בעצם לרבי עקיבא זה ככה, כי הרי לרבי אליעזר מדאורייתא זה עד חצות. אבל בין כך ובין כך הזמן הוא הרבה יותר ארוך מאשר הזמן שאמר אולה. כי אולה דיבר בגדול על הליכה של 6 שעות, ופה אם זה לפי רבי אליעזר זה יהיה הליכה של 12 שעות, אם זה יהיה הליכה של לפי רבי עקיבא זה יהיה הליכה אפילו של 18 שעות. אמר לי רבא לאולה, לדידך קשיה ולרב יהודה קשיה. קשה לי גם לשיטה שלך וגם לשיטה של רב יהודה. לדידך קשיה, לשיטתך קשה דאמרת, כל שאין יכול להיכנס בשעת שחיטה. והרי והתמי שרץ, הדינו, דאין יכול להיכנס בשעת שחיטה, וכאמרת ששוחטין וזורקים על תמי שרץ. אז איך מצד אחד אתה אומר, אדם תמה שהוא לא יכול להיכנס בשעת השחיטה, נדחה לפסח שני, ומצד שני אתה אומר על תמה שרץ שהוא גם לא יכול להיכנס בשעת שחיטה, ששוחטים וזורקים עליו, ובערב הוא יוכל לאכול. ולרב יהודה קשיא, שהוא אמר, כל שאין יכול להיכנס בשעת אכילה, נדחה לפסח שני, והתמה שרץ די יכול להיכנס בשעת אכילה, וכאמר, ושיטת רב יהודה עליו, שאין שוחטים וזורקים על תמה שרץ. והרי תמי שרץ כן יכול להגיע בשעת אכילה, אז למה רב יהודה אומר שלא שוחטים וזורקים עליו? אמר לי, אז הוא עונה לו, לא לדידי קשיה, לא לשיטתי קשה, ולא לרב יהודה קשיה. לדידי לא קשה, לשיטתי לא קשה, למה? כי דרך רחוקה זה דווקא דבר שנאמר לגבי לטהור, ואין דרך רחוקה לטמא. דהיינו, מה שהתורה דחתה טהור שיכול לעשות פסח שנים, הוא נמצא בדרך רחוקה. היא לא דיברה בכלל על אדם שנמצא בדרך רחוקה אם הוא טמא. ולכן תמה שנמצא קרוב ויכול להיטהר עד הערב, אז הוא ממילא יהיה חייב כרת אם הוא לא עשה את זה. הפכנו דף, ולרב יהודה לא קשיא, למה? כי הדין של תמה שרץ רחמנא דחייה, התורה דחתה כל אדם שהוא תמה לפסח שני, כי מה שכתוב תמה לנפש, בעצם הכוונה היא כל אדם שהוא תמה, אפילו תמה שרץ, שזה היום השביעי שלו, והוא יהיה טהור בעצם בערב, דכתיב, כי כתוב איש איש כי יהיה תמה לנפש. ומכאן רב יהודה למד, מי לא עסקינה, נעים לו מדובר, אפילו על תמה כזה שחל שביעי שלו להיות בערב הפסח. ואפילו אחי, ואפילו שהוא יהיה טהור בערב, אמר רחמנה לידחי שהוא נדחה לפסח שני. עד לכאן דף צדיק ג'.